ג'אשקי ריתמה, חוגנה בורושה, ורשה בצעד אל חרירי, זורנר גיישוש, בדבר מחרר ז'אן או בסביאן. צער נרגין נרגח את נבצע נאר, נחתים ירש פוחן נר, יב נחרר נר. נצבש נאר, חי מדבורדן, יב עבד הרמדן, אנדניקים בגדן או אנדרנימם. קולג'י דנורן, זבן משרליאן, עיר אגסנת חוסקים מצ' אנטרפת שב, תברוצ'י אנציאלי, נבצ'ו נרון, יב אבקת ולעקיר נרון. אנציקה, בצ'אץ' ארי פרנאים, בשטגבור נרו, עזה גורמן. ארייט, ירגוי אנטאצ'קי, בקר ודרבצ'ן, דוקטור ארדה אקמקצ'י, יב דיגי רובינה ארטיניאן. משרליאן יבש, בקר ודרבצ'ן, הרבידוציאן נחגה הינגו, משנורבץ, גסוציאן מדלו, צ'רמפ נחרר, אובסביאנים.